מוזמנת להצטרף אליי לקורס עולם נגלה בין השכבות. קורס יומן ויזואלי בזום, מסע יצירתי של גילויים, משחקיות, ריפוי ורקות. במפגשים ניצור מרחב יצירתי שבו נמשיך להעמיק, לגלות ולתת ליומן להוביל אותנו פנימה, אל תוך הרגשות, הזיכרונות, הקולות והצבעים הפנימיים. במהלכו ניחשף לטכניקות וחומרים חדשים שיעודדו אותנו לגעת בחומרים פנימיים שונים ומרגשים. המטרה היא להמשיך ולחשוף אתכם לדרכים שונות להתחבר ליומן ולעבודה בו. עולם נגלה בין השכבות הוא הרבה יותר מקורס. זה מרחב נשימה, ביטוי אישי, ריפוי ויצירה, שבו את פוגשת את עצמך מחדש, בכל עמוד, בכל שכבה, בכל צבע. קורס חדש, מרגש ומעורר השראה, ביומן ויזואלי יוצא לדרך, והלב שלי כבר פועם לקראת המפגשים. לפרטים נוספים והרשמה בלינק המצורף.